הולכת להראות לכם את כל הדברים שיש לי פה מלא. אני לא יודעת איך אני עושה את זה. מה אוקיי. אמא שלי. איפה זה? הנה. קודם כל יש לי את הלבובו הזה בצבע ירוק, שהוא מנפח כזה ככה בלון. ודבר שני, יש לי את הדינוזאור הקטן החמוד הזה. ורגע, זה עשיתי. יש לי את הפעמון הזה. יש לי את הלבובו החמוד הזה. ויש לי גם את הלבובו הזה. יש לי גם את שתיהם. שתי החומים. יש לי גם את הלבובו הזה. יש לי גם אותו. חלק את הסבתא שלי. יש לי גם אותו. יש לי גם אותו. קצת מפחיד. יש לי את החמודי הזה. רגע שנייה. אוקיי, בואו נמשיך. יש לי גם את הלבובו הזה. לא הבנתי למה אומרים זוהר. יש לי גם את הכבשונת הזאת. יש לי גם את הסטיץ' הזה. יש לי עוד סטיץ'. יש לי גם את הכלב סטיץ'. הנה. הוא לא נראה אבל כמו סטיץ'. יש לי את הקטנצ'יק הזה. יש לי את הבובה של אנג'ל. זאת הכלבה של אנג'ל. היא גם לא נראית כמו אנג'ל. ויש לי סטיצ'י. כזה. יש לי עוד סטיץ'. הסטיץ' השני את הסבתא שלי גם. הנה. ויש לי גם את הקליקר הזה. רגעתי את כל זה דווקא. רואים? אוקיי, רגע. יש לי גם אותו. יש לי עוד אחד כזה אבל קטנצ'יק ולא את הצבע. טוב, ונגמר חברים.